שלום לכולם, כאן שוב קיובוי די. היום אני רוצה לבדוק את הקייס קיוב שלי וזהו, מיד נתחיל. אתם בטח שואלים למה לא עשיתי את זה בסרטון הראשון שלי של הקייס קיוב. כן, אני קצת אתם יודעים, ואני די שכחתי לעשות את זה, אז החלטתי לעשות על זה סרטון נפרד של איך לבדוק את הקייס קיוב. אוקיי, זה קייס קיוב של דיאן שנג. קורנר קאטינג לא עובד בכלל לא. היא מסתובבת יחסית מהר, יחסית אי אפשר לסור אותה בכל כך קלות כמו הפישר קיוב, אבל היא די שווה את זה. הצבעים, הכתום בואו נשווה את זה כרגע אין לי פישר קיוב, אז אני אשווה אותה לווינדמיל שכרגע היא לא פתורה. אני לא הולך להתעכב על לפתור אותה, אלה בערך גם הצבעים של הפישר. הכי הרבה אני אשווה את זאת גם, כן, לפישר. הכתום פה, הכתום של זאת הרבה יותר מרקרי כזה, הוא יותר בוהק כזה. פה הוא לא ממש בוהק, והוא גם לא בדיוק, הוא די מרקרי, אבל פה זהו מרקרי קצת יותר זוהר. נשווה את האדום, הנה האדום והאדום פה. בואו נראה אותם. האדום פה קצת הרבה אפילו, שנייה, יותר כהה מאשר כאן. כאן האדום הזה בהיר, מאוד בהיר. הירוק, נראה את הירוק. שנייה. שנייה אחת. הירוק פה שלנו ממש, אבל די כהה. זה פה, זה נראה לי רק נראה יותר כהה, בגלל העקרונית הוא הרבה יותר בהיר. פשוט זה בשחור, אז זה קצת מפריע לראות את זה. הם לא אותו דבר, הם לא. הכחול, בואו נראה את הכחול. הכחול שלנו פה, זה כחול יותר כהה. לא, עקרונית, כן, הוא הרבה יותר כהה. גם רואים את זה במציאות. וזה לא רק בגלל השחור, ופה זה ממש לא בגלל לבן. כן, מה שיש לי על היד זה הצמיד מהתחרות של תחרות ישראל 2016 של רוביקס, שאין לי מושג אם זה היה גם לפני. איזה צבע לא בדקנו? הלבן והצהוב. הלבן פה הוא לבן סטנדרטי, לעומת הלבן הזה, שאני לא יודע להגיד אם הוא סטנדרטי, כי הוא די משתלב מאוד עם הלבן. אז זה די קשה להגיד. נראה לי שהם פחות או יותר אותו דבר. בואו נראה את הצהוב. אוי, הצהוב מאוד מאוד שונה.
הצהוב פה הוא מרקרי כזה מאוד מאוד זוהר. לעומת זה שהוא ירוק, אי אפשר להגיד עליו שהוא סטנדרטי, אבל הוא צהוב כזה כהה כזה. טוב, אז זאת הייתה ההשוואה והבדיקה של הקייס קיוב. נכון, השוויתי אותה לעומת הווינדמיל, אבל נחזיר את זה. אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם, ולהתראות. שנייה, אני קודם חושב אם שכחתי משהו. חושב. אוקיי, הפסקתי לחשוב. אין יותר מה להגיד בסרטון הזה, אז להתראות.